Yehoshua shalach shnei anashim liricho. Umachane Yisrael haya v'ever hayarden. Vayehi achare mot Moshe reved Yahweh. Vayomer Yahweh el Yehoshua bin Nun lemor. Moshe avdi met. V'ata kum avor et hayarden. Ata v'chol ha'am hazeh. אל הארץ אשר אנוכי נותן לכם. מהמדבר והלבנון הזה ועד הנהר הגדול, נהר פרת, ועד הים הגדול. כאשר הייתי עם משה, אהיה עמך. וישלח יהושע בן נון שניים אנשים לאמור, לכו, ראו את הארץ ואת יריחו. וילכו ויבואו בית אישה זונה, ושמה רחב. וישכבו על גג ביתה. וישלח מלך יריחו אל רחב לאמור, תני לנו את האנשים הבאים אלייך, אשר באו לביתך. ותאמר רחב, כן, באו אליי האנשים, ולא ידעתי מאין הם. והאנשים יצאו מן העיר, ולא ידעתי אנה הלכו האנשים. רדפו אחריהם. והאנשים רדפו אחריהם דרך הירדן. ותעל רחב הגגה, ותאמר אל האנשים, ידעתי כי נתן יהוה לכם את הארץ, כי שמרנו את אשר עשה יהוה למי ים סוף, ואשר עברתם ביבשה, ואשר עשיתם לשני המלאכים אשר בעבר הירדן, לסיחון ולעוג. ונשמע את הדברים האלה, ולא קמה עוד רוח באיש מפניכם. כי יהוה אלוהיכם הוא אלוהים בשמיים ועל הארץ. ותשלח אותם. וילכו ויבואו ההרה, וישבו שם שלושת ימים, עד שבו הרודפים. וישובו שני האנשים, וירדו מההר, ויעברו את הירדן. ויבואו אל יהושע בן נון, ויאמרו אליו, כי נתן יהוה בידינו את כל הארץ, וגם יראו כל יושבי הארץ מפנינו. הקץ.